תל אביב כמרקחה, אין מילה אחרת. האדום מערכת הצהוב טעון כאן באולם הקטן הזה. הדרייבין הולך להיות מאוד מאוד מעניין. מיד מתחילים. נכון לעכשיו התמונות כאן בהיכל מונפות מול שמעון מזרחי, שהוא פרקליטה של הנהגת הדורסת בפרשה הזאת. פאטל עם הכדור מספר 4, הרכז המוביל של הפועל תל אביב, רוטבק עם החסימה. כדור הולך תמימה, והנה השתיים הראשונות של הפועל תל אביב. וויליאמסון פותח את הדרבי עם שתי נקודות. כדור אל רנדל לשלשה, והנה השלשה הראשונה במשחק היא של רנדל. אוחיון, סמית עכשיו, סימון שומר על סמית, ואיכשהו הכדור הזה מתגלגל לאוחיון. הנה סמית מקבל את השלשה, הנה השלשה השלישית של מכבי, התחיל כאן מופע של שלשות, ובטלי בכדור. עדיין לא בא לזה ביטוי התקפית, אבל הנה זה בא. שתי שלשות רצופות של הפועל, וזה רק מינוס 6, 20-14. רנדל מקבל. הנה חסימה נקייה עכשיו, ובטל ירבוץ בניסיון לסיים מתפרצת, ורנדל מגיע, כמו שרנדל אוהב להגיע, כדי לעצור את הכדור. מתן נאור, אתה תראה אותו עכשיו באמצע הצבע הרבה. וואו. כן, זה רוצ'סטי. לא, זה אותו לבד, זה מה שקורה. אבל זה נאיביות. כדור הולך לפניני. תחת שמירה של בטל, יש לו יתרון גובה כמובן. הנה איבוד כדור של הפועל תל אביב. סימונס מוביל את המתפרצת. בוא נראה עד לאן הוא מוביל אותה. כל הדרך לסל. מה, סימונס חתיכת שחקן. מתן נאור עומד להיכנס בשורות הפועל. הנה פארמר. מכבי משחקת נהדר עכשיו. סגב עם מהלך גדול, סל ועבירה, ילך אל הקו בניסיון להשלים שלוש. הנה נאור, לוקח את הזריקה לשלוש, נאור, ועוצר את הרצף איקליה מהשדה עם השלשה הזו. הולך פנימה סגב, הולך פנימה אל פארמר, מרחוק, כדור חוזר בידיים של אלן. עכשיו, הנה אלן. פאטל עם האסיס, סל גדול של הפועל, 41-35, הפועל שוב כאן. עכשיו רוצ'סטי, הנה פניני לשלוש. שמע, מכבי משחק את הרוסל טוב. זאת היא התקפה מסודרת, קצת סובב את הקרסול במהלך הזה. והנה השלשה הזאת של סימונס, שלישית שלו במשחק. הנה עכשיו פארמר למתפרצת, רוצ'סטי מבקש ומקבל. וזורק לשלוש ועושה את זה. סימונס. עכשיו כבר דווין סמית, לא עכשיו, כבר התקפה שלישית שהוא נדבק אליו. הנה סימונס לשלוש, וואלה וואלה. ושאני מסיים להגיד לך את זה, בטל חודר לסעד, דווין סמית מאבד קשר עין. עכשיו סגב מקבל הרבה דקות היום ובצדק. הנה רוצ'סטי, שמע, בלתי ניתן לעצירה. רוצ'סטי, הנה זה מגיע לאיש החם, ניני, וואלה, שוב מופע שלשות, זה מה שמכבי עשתה ברבע הראשון בתחילת המשחק. כדור הידיים של לימונד לשלוש. סמית לרוצ'סטי, לא יוותר רוצ'סטי, וסל נפלא של אמבקווה, ומכבי נראית נהדר. הנה פניני חופשי לגמרי, קובר את השלשה, ועוד פעם מתן האור הולך לעזור. שוב סמית לשלוש, שמע. הנה פניני, עוד פעם עזרה. זה השלשה החמישית של פניני. הנה זה נגמר, 90-77. ניצחון מרשים, צריך לומר, למכבי תל אביב על הפועל לתל אביב. ז'אן טאבק הולך לחוץ ידיים לשרון אברהמי.